לבנה סוכה מעץ. לא יאה לו לבנות סוכה מבת. עץ, עץ. אני אוציא מהקן ציפור, אני אוציא. תביא את המים, תביא חביבי. רות, תביא את המים. אליקו. כן, ישן זה הבן אדם. ישן. תגיד לי גבר, יש לך כזה, מה שאתה מחזיק ריהוט לסוכה? לא בדיוק, הייתי רוצה, אבל זה לא הראי. תראה שנייה, יוני, מה אתה רוצה? מה לא הראית? זה הראית, מה אתה אומר לי לא הראית? הראית, איזה לא הראית? לא הראית, אומר לי... אז מה זה? הראי התכוונתי, הראי אני אומר לך. תכלס מה זה? לא מהדורת סוכות, מה זה הדבר הזה? לא מהדורת סוכות. לא, איזה סוכות, זה מה שמוציאים שם בשוטף. אם אתה במקרה עושה ספונג'ה בסוכה, אז אתה צריך להוציא את הדברים האלה מהסוכה תוך כדי שאתה עושה ספונג'ה? זה מה שאתה מוציא? מה אתה מדבר? מי מוציא? מה מוציא? איזה ספונג'ה, איזה נעליים, על מה אתה מדבר? מה שוטף? לא מחליקים פה. הכל מלא מים פה, מה אתה מדבר? זה צחוק הבן הזה. לא, עשה ספונג'ה, לא יודע, עשה ספונג'ה, מה אתה? מה, יש לך זיכרון של דג? מה העניין? אתה מדבר על דגים, אתה תגיד לי, רוצה לעזור לי להוריד את האקווריום? יש אקווריום? יש אקווריום, מה אתה אומר? כן. את הרשת כבר הורדתי, אתה רואה? מה אתה אומר? הרשת? כן. וזה דגים מעופפים מה שאתה תופס, אני רואה. הוא בא, מנסה להיכנס לסוכה והוא נתקע ברשת, אתה אומר, כן? או בסכך, תלוי. אתה מכניס אותו ישר לבריכה אם הוא לא יודע לשחות? ככה ילמד. אני יכול לתבוע אותך על אלפי שקלים על דברים כאלה. שם לי דג ברשת, איזה רשת. בסדר. הבנו, בסדר, כבר, מה... בסדר. הבנת? תגיד לי, גם אתה פה היית המציל שישבת פה, של הסוכה, של המציל בטח. כן, כן. בריכה, מה, אקווריום, איזה דגים, על מה אתה מדבר? מה אמרתי השוטף? דיברתי על השבועון הזה שמוציאים, בלי קשר לסוכות בכלל. ככה מוציאים אותו, כל חודש. הבנתי. הבנת? זה מה שאמרתי, זה הכל. זה הפיתיון, יאנו. ככה קשרת כן. אותו. אז ל5 דגים אתה מכין פיתיונות פה. משהו כזה, 5-6 דגים. ואיפה הוא נתפס ראשון, תגיד לי? קודם כל ברשת. דבר ראשון. בוא'נה, אשכרה רואים פה את המצולות. תראה, מישהו שכח תיק במצולות, בוא תראה. באמת זה, תראה, שכחו תיק. כן. בוא, איזה עומק זה? יש לך פה מושג מה העומק של 3 מטר. 3 מטר? מה אתה אומר? נראה מה מצא, מה הוא מצא. אז זה דג חשמל זה, דג חשמל, היום, נו, היה איזה אוצר, מה אוצר בתיק? היה, כן, היה פה מים וקפה. חם, עדיין חם? חם, עדיין חם. והיה פה גם טלפון כזה, במקרה שלך. אנטיקה, תראה רגע. אנטיקה, כן. בתוך התיק? בתוך התיק. אתה אומר, בלי חשמל, מה זה? לא מוטען. לא. אולי יש עוד איזה משהו, אתה חיפשת טוב בכל הכיסונים, בכל הכיסים? אולי יש עוד איזה משהו, איזה...
זה מטבעות זהב מימי הממלוכים, משהו. היה סיפור שהיה איזה אונייה מצאו, המלאכים היו רעבים והם עשו שקשוקה מאיזה 400 ביצים, ביצי זהב. זה סיפור והיא טבעה, כן, זה סיפור ידוע, זה במאה הראשונה לשמה, זה ידוע. לא מצאת, אתה אומר שקשוקה? לא. טוב. תגיד, אתה רוצה קפה? שים, למה לא? שים, חביבי. אחרי שחייה כזאת, וואי וואי, מסתובב אלי הראש. יאזן לי את ה... הוא המציא שפה משלו לאי, אתה שומע? לקח את כל הפונטיקה, בלגן איזה 6-7 שפות, בנה לו שפה של האי בעצמו. תשאל איך אומרים אי בשפה שלו, בוא תשאל. איך אומרים? אתה הרבבת פה, חביבי? כן. זה העוגיה. אחלה עוגיה, תאמין לי. מזפת, אבל אנחנו נבדוק אותה. עזוב, זה הפקק של הפרימוס אומרים לך. מה קרה לך? מה קרה? מה זה? הפקק פה של הפרימוס, אני אומר לך. וואלה, פרימוס! צודק, וואלה, פרימוס! קרא לעיר שלו פרימוס. ככה של האקדמיה שהוא בנה שם, הוא בנה, תאמין לי, אקדמיה ללשון של אותו אי מלשון של לוויתן, שם לתוך המים, כן, כל הלשון, והם ב10 שנים הם עושים איזה, אני לא אגזים, 2-3 מילים ככה. אתה שומע? כן. מרוב שיש שם הר געש, חם, כל הזמן חם, רותח. הוא לא שבר את הראש, הוא קרא למקום פרימוס, אתה שומע? אתה אומר זה הפקק אז. כן, אתה לא רואה, זה הפקק. לטעים, אני נתתי ביס, תאמין לי, עוגיה כזאת בחיים שלי כמעט לא טעמתי. דבר כזה, זה שאתה פותח את העורר, אתה מכיר את זה שאתה, המשחה של הקרם, שאתה פותח את הפקק? זה שאתה פותח לחצי ואז מלקק את בתוכו? כן. יותר טוב מזה, תאמין לי. אתה אומר, לא מצאתם שום פתקית בבקבוק פה. חיפשתם טוב? כן. הנה הוא, מה אתה אומר לי? הנה הוא, עכשיו אני רואה אותו באיזה גלשונית. איך אומרים קול של שחף, איך שחף עושה? לא? כן. הנה הוא מגיע, הנה, יגיד לנו בעצמו, לא צריך את הפתקית, לא נעלה. שהם היו הולכים יחפים, אבל היה עושה להם נעלה. כן? אחלה סוכה, תאמין לי. יש לך קרוטונים במקרה, משהו, מצאת קרוטונים בתיק? לא. ככה אתה נותן מרק בלי קרוטונים? אחלה מרק, אבל... מה זה מציר המרה של הלוויתן, לא? של מה שמוצאים מציר של הכיס המרה עושים את זה, לא? כן, בדיוק. אחלה דבר זה, תאמין לי. חסר קצת את המליחות של הים המלח של זה, אבל זה... אצלי הקפה עשוי מכיס המרה של הלוויתן, כן. שהוא שחה את כל האוקיינוס בחצי שעה. משם לקחו את הקפה. שלך? מה שלך? זה אתה אומר? בוא כן, נע. הקפה הזה. תביא כל איזה. האוקיינוס הוא עבר בחצי שעה, אתה מבין? חצי שעה, בוא נע. הביא את השפריץ שלו, במקום שפריץ מים יצא שפריץ קפה, ישר שמתי את הכוס, אתה אומר. ישר לתוך הכוס. זכית, מה ש... תענוג. יפה. מצוין.